שבאתם, תודה רבה, תודה, תודה. או, או, הנה. בבקשה, אנחנו מוכנים. איזה יופי, טוב, אז תודה שבאת לשמוח בחתונתנו, זה מרגש. וקדימה, שמור עלינו שם בחזית, אה? למה? רק התחלנו. אז לא פגשתי את הקלה. אוי, לא. לינור, לינור. לא חשבתי על זה עד הסוף, צריך למצוא קלה. מה? קלה, צריך למצוא קלה. איפה נמצא מישהי שמספיק נושת להסכים? בוקר טוב! את מאחרת! אוי, אוי, איך שכחתי? לאן? לאן? לשבע ברכות, אתם מתחתנים היום! באמת? כן. אבל איך שאמרנו את הרומן בינינו בסוד כל השנים האלה? תראי מה זה! ואף על פי כן, האהבה תמיד הייתה שם! נכון! אמא, אני מתחתנת! שלום, שלום לכולם ולכולן, ברוכים וברוכות הבאים והבאות. כפי שאתם בוודאי יודעים, טקס החופה הוא ארוך, מתיש, מייגע וחופר. ככה שתרגישו בנוח לחתוך אם אתם רוצים. כן, אתה לא מבין איזה חופר הוא. אם אתה צריך לזוז לבסיס, תרגיש הכי בנוח. תוראית מנאז' נראה לך שאת הראשונה שדוד שלה מרים בספונטניות חתונה? עד שאני לא רואה כוס נשברת, אני לא מאמין בכלום. הוא רוצה לראות את הכוס נשברת. מה כוס נשברת? זה יהפוך את זה לאמיתי. נו, תזדרז, שתהיה רשאי לנשק את הקלה. ריססתי על עצמי חומרי הדברה בשביל הריח. קדימה, בעלי. שמור את הכוס. שמור את הכוס. ריאוזי, הכנתי את הפסטה, הוא בא לך. שמנת עם פטריות. אני לא יכול. מה הוא אמר? שהוא לא יכול. לא יכול להוריד ממנה את העיניים. מאוהבים. נכון, ליאוז? כן, ברור, ברור. אני לא יכול להוריד ממנה את העיניים. פשוט אני חייב לשירותים מרוב ההתרגשות. אני פה. עד שאני לא רואה כוס נשברת, אני פה.